יום שני, מאי 1896, התרנ"ב. עכשיו בערך 2 בלילה, ואני לא מצליח להירדם. המחשבה על מדינת היהודים רק גוברת מיום ליום. המתנגדים לרעיון הציוני חושבים שאנחנו לא נוכל לנהל מדינה. אבל סבור אני כי אין לנו תעודה אחרת מזו שישנה לכל האומות, לעבוד עמהן יחד לטובת קידומה התרבותי של האנושות.